איריס ניתקה איתי את הקשר כי היא אמרה שהיא לא מוכנה לדבר אליי במגדר שלי, ואני לא אמרתי שזה בסדר, והיא נעלבה. מיטל ניתקה איתי את הקשר כי היא אמרה שטרנסג'נדרס נגד נשים, צורה מהותית. ענבל ניתקה איתי את הקשר כי אמרתי לה להפסיק להגיד לי להתעמל ולרזות. אדיר הפסיק להיות חבר שלי כי ביקשתי ממנו לא להגיד לי דברים טרנספוביים. בן ניתק איתי קשר כי אדיר ניתק איתי קשר. אודי ניתק איתי קשר כי בן ניתק איתי קשר. זה היה סוף קבוצת ה-D&D שלנו. המשפחה שלי רובה ניתקה איתי קשר כשסיפרתי על מה שעשו לי שם. תמרה, חנה, עופר, גדעון, יעל, ענבר, אלה. ניתקו איתי קשר כי סיפרתי מה קרה במשפחה שלי. סטפני הפסיקה להיות חברה שלי כי מדכא אותה שאני עצובה. מאיה ניתקה איתי קשר כי כשהיא הייתה בתקופה של ניתוק שלחתי לטיקטוקים של חתולים. רומי ניתקה איתי קשר כנראה כי היא רצתה חברים יותר נורמטיביים, היא לא אמרה. מיראלה ניתקה איתי את הקשר אחרי שהיא פרסמה פוסט שצוחק על נשים טרנסיות. אורטל ניתקה איתי קשר כי היא רצתה קשר מהר וחזק שחפר על כל מה שעברנו, ואני לא עניתי לה כמה שעות ל-SMS. כשחן נפרדה ממני, חצי תל אביב נפרדה ממני, כי כשיש פרידה רומנטית מסתבר שהחברות בוחרות צד. אלכסנדר אמר לי שאני פמיניסטית לא טובה. שאלתי אותו אם זו דעתו בתור גבר סיס וסטרייט, והוא ניתק איתי קשר. תום ניתקה איתי קשר כי לא רציתי BDSM איתה. אוקי ניתקה איתי קשר כי בעלה היה יותר מדי נחמד אליי. רותם ניתקה איתי קשר כי ביקשתי מיואב להפסיק לתייג אותי בבדיחות על אונס, ולדעתה זה היה לא מוצדק. עינת ניתקה איתי קשר כי רצתה משהו רומנטי ואני לא. אולה ניתקה איתי קשר כשהיא פרסמה פוסט שלפיו נשים שמנות מגעילות. גילי ניתקה איתי קשר כי הייתי חברה של אקסיט, שהייתה חברה של אקסיט שלה, והן שנאו אחת את השנייה. מוריה ניתקה איתי קשר כי אני לא ליברלית וזה אנרגיות רעות. תיירי ניתק איתי קשר כי לא הסכמתי להסתיר את החברות בינינו מאשתו. מנואל ניתק איתי קשר כי היינו ביחד בפרויקט יצירה ואני לא כל כך יצרתי כי היה לי קשה נכות. הסברתי לדר שיש נושאים שלדבר עליהם גורם לי לסיכון, גורם לי לפלשבקים והתקפי חרדה, שאין לזה טיפול טוב ושמסוכן בשבילי באמת לדבר על נושאים כאלה, וביקשתי שהיא לא תדבר איתי עליהם. צעקה עליי במסנג'ר במשך בערך 5 שעות אמיתיות, ונתקה איתי קשר. גם אפרת נתקה איתי קשר כי ביקשתי שהיא תפסיק לעשות לי פלשבקים. גם רותם, יואב, רוני, קרן, נועה, ענבל, שי. דן ניתק איתי את הקשר כי לא רציתי שלישייה איתו ועם אשתו. שירי ניתקה איתי את הקשר כי אמרתי שלהצביע לטראמפ זה טרנספובי. רינה ניתקה איתי את הקשר מאותה סיבה, הם היו שתי האחרונות ממשפחת המקור שלי. נינה הטרידה אותי מינית במשך איזושהי תקופה, כשהיא הבינה שזה לא הולך לקרות, היא ניתקה איתי קשר, לפחות זאת כנראה הסיבה. ארי אמר שהוא רוצה בן זוג ושאיכשהו אנחנו קרובים מדי ואי אפשר גם חברות איתי וגם בן זוג. נועם נשקע אותי ואני לא רציתי. ניסיתי לדבר איתה על זה והיא האשימה אותי, שם נגמר הקשר. מיקיילה ניתקה איתי קשר כי היינו קרובות וזה הפחיד אותה. יעל ניתקה איתי קשר כי היינו ביחד בשלישייה שלא רצינו להיות בה ותכונות רעים. עדי אמרה שזה יותר מדי שאני גם נכה וגם טרנס וגם שמנה וכל שאר הדברים. קשה מדי להיות חברה שלי ואף אחד לא תרצה להיות.
תמיר ניתק איתי קשר כי ביקשתי ממנו לבקש מדנה להפסיק להתנכל לי. בתיה ניתקה איתי את הקשר כי לא רציתי שלישייה איתה ועם בן הזוג שלה, לא דן, זה קרה פעמיים. אווה ניתקה איתי את הקשר כי היא רצתה שאצפה בווידאו על רצח ושאלתי איך זה יעזור שעשה לעצמי טראומות. אייל ניתק איתי קשר כי הוא התחיל ללמוד אסטרולוגיה ועשה לי מפת כוכבים והוא היה מאוד לא מרוצה ממה שהוא ראה שם. אז הוא ניתק איתי קשר. חמוטל נשכה אותי ממש חזק. היא טענה שידעתי שהיא הולכת לעשות את זה ושבכיתי בגלל שרציתי לגרום לה להרגיש רע או בגלל איזשהו אישו שלי. אז היא ניתקה איתי קשר. אלה ניתקה איתי קשר כי במשך חצי שנה היא חשבה שאנחנו דייטינג ואני בכנות לא היה לי שום מושג. גיתית אמרה שיש לי חיים מהסוג שגורם לאנשים להתאבד והיא לא יכולה להתמודד עם זה שחברה שלה תתאבד. אז היא ניתקה איתי את הקשר.